של התוכנית הזאת. ציפורי, מה היה אתמול? ציפורי, מה היה אתמול? מה היה אתמול? כפי שצפינו, כפי שאמרתי לך שוב ושוב, החלה ההוכחה של עוד תפירת תיק, והפעם זה לא תיק 4,000, זה תיק 1,000. אני אגיד את זה בצורה חד משמעית. הזכרת את אלשך. כן. שאמר שהוא קרא כל מילה, אז הוא לא קרא כל מילה, כי הוא לא קרא את הקיוטות שנגרסו בשתי חקירות הראשונות. צריך עכשיו להזמין, אולי אילנה דיין שישבה אתמול באולפן, תזמין שוב את אלשיך לרעיון, לא כל כך מפנק, ותשאל אותו איך בחקירת ראש ממשלה לא מתעדים שתי חקירות מהותיות, ואיך עושים את זה עוד לפני אישור שניתן למנדלבליט, ואיך המשטרה עצמה באישור הפרקליטות כנראה, מוציאה צו חיפוש לעדה מרכזית ולמעשה לחשודה מרכזית לא עושה בצו הזה שום שימוש. איך יכול להיות כדבר הזה? הרי היא אומרת, הדס קליין, שהאמת היא נר לרגליה והיא אזרחית טובה. אז את, גברת קליין, אז הוא עכשיו את הרשלנות ואת הכוונת זדון של המשטרה ושל הפרקליטות. את, גברת קליין, עם האמת נר לרגליה, תביאי את הטלפונים שנשברו, התקלקלו, או שנמצאים באיזה מגירה בבית, ותוכחי. ואין לה גיבוי, אין לה גיבוי, שום דבר. עזוב, טלפונים חדשים נמצאים עם גיבוי, אתה יודע, עזוב את ההסברים הקלושים והתמויים, וסיפורי בריכה, ונשבר, ומחליפים מיד, ומתקלקל, ואין וואטסאפים. לעזאזל, רבך, את מדברת על מאות הודעות, וואטסאפים, שיחות, על תיק 1,000. עם שרה נתניהו, עם יונתן חסון הנהג שאת מקורבת אליו, עם עוד הרבה מאוד גורמים. מה הכי פשוט כדי להוכיח את צדקת דרכך ואת כל סיפורי האלף לילה ולילה שלך, להביא את התכתובות האלה? אבל הציע כאן מישהו, כבר לפני כמה דקות הבאתי את דבריו. אלא כאן רעיון מאוד מאוד פשוט, אבל הוא גאוני. רגע, סליחה, עם כל הכבוד רק לנייד של המדם, מדם קליין, אפשר ללכת אל הניידים של שרה נתניהו ושל מילצ'ן ושל אותו חסון ושל כל האחרים, ולהגיע אל ההתכתבויות של המדם איתם, ואז נפתרת הבעיה, לא יוסי? לא, אני חושב שזה טענה שאין מה להשיב על הרשלנות או על התפירה, אז מכוונים את הפרוג'קטור למקום אחר. לא, לא, טכנית, סלח לי. אם אני מתכתב איתך והטלפון שלי הלך... רגע, יוסי, סליחה. אם הטלפון שלי הלך לאיבוד או שאני השמדתי אותו, וזה מה שקרה כנראה עם המדם, כנראה, אני מסייג, כן? יש לה מספיק כסף לתבוע אותי, ואתם יודעים... אומרים לי שגם טלי גוטליב על הקו, איך אפשר, טלי? איך, תגידו, אני רק רציתי לשאול אותך. לא, את לא שואלת כלום, אני רק אומר, אני רק משלים ל... מה, רק אתה אומר, רק יוסי, תזכיר לך מה קורה כשיש תירוץ, מחברת התירוצים, חמישה מכשירי פלאפון, איך הם גם נשברו לה? וגם זרקו אותם לבריכה. גם תברו, כן. לא, אבל רגע. גם נשברו וגם זרקו לבריכה. טוב, יוסי, אם אני מתכתב איתך, והטלפון שלי הלך לאיבוד, אני הולך אל הטלפון שלך, ואתה רואה את מה אני כתבתי לך, ומה אתה כתבת לי. פשוט מאוד, אין כאן בריחה לשום, אתה יודע, התחכמות. בבקשה, יוסי. קודם כל נזכיר שיש התכתבויות, הוא כבר הציג חלק, והוא עשוי להציג עוד התכתבויות. שיעבו ראיות אובייקטיביות שיפריחו את השקרים של העדה. אל תחשוב שחלק ממה שעובדים חדד יציג, הוא לא כולל התכתבויות. חבר'ה, אני לא יכול עם הרעשים. אני לא יכול עם הרעשים האלה. לא אצלי. אלי, שתדל. אני מתחיל בזה שהתכתבויות. קודם כל יש התכתבויות. הוא עשה שימוש בחלק מהמתכתבויות במייל. דואר אלקטרוני, יודעים שהיום זה כלי עבודה שאין מי שבטח לא מי שעוזרת צמודה שמורשית חתימה בבנק. תאמין לי שבדואר האלקטרוני שלה, שנגיש להם ופשוט החליטו מיוזמתם לא לתפוס את מחשבה ולהוציא ממנו את הכל, אז זה מראה דבר אחד, וזה אלי דיבר על חקירה שהיא לא הולכת על חקר האמת, אלא יש מטרה שסומנה מראש, כשהמשטרה רצתה לקחת מחשבים ולעשות מה שהיא רצתה, אפילו להשתמש ברוגלות בניגוד לדין, מה שעשו
אצל פילבר ידע לעשות את זה. ואצלה היא לא עשתה את זה. נכון, לא, זה ברור שפה, עכשיו תדע עוד דבר, תדעו עוד דבר, שיש את מה שמוכר ככלל הראיה הטובה ביותר, וחל גם בחקירה. מה זאת אומרת? כשיש בידי הרשות החוקרת, הרשויות האכיפה, את הכלים לחקור עד הסוף, והיא לא מבצעת את הדבר הזה, ובמקום זאת היא מסתמכת רק על עדות, וחלקים מזה עדות שמיעה, זה מלמד על זה. עכשיו אני רוצה להגיד אבל עוד נקודה אחת. בבקשה. בעיניי מה שעשה עורך דין חדד אתמול בחקירה נגדית, יום מאוד מוצלח לסנגוריה, הוא פגע קשות בתזה. פגע קשות בתזה, כי התזה, אמרה התזה בתיק אלף, אמרה שהייתה פה מערכת יחסים מושחתת, שבני הזוג נתניהו רק מקבלים מתנות משני אלי ההון הללו, וכנראה שהמתנות מתקבלות בזיקה לתפקידו של ראש הממשלה. מהתליון שראיתי שקיבלה הגברת מילצ'ן, זה שווה את כל הסיגרים והשמפניה. לא, לא רק השווי. תקשיב, רגע, אני רוצה שני רק, ואני משלם. לא, על העיקרון, ברור לי, ברור. ברור, אני אסביר, העיקרון הוא שברגע שמתברר שמדובר בחברות אמת, במתנות הדדיות, בקשר רציף שהחל כשנתניהו במדבר הפוליטי, זה מלמד על כך שכל התזה, כל הקונסטרוקציה הזאת של מערכת יחסים מושחתת לא קיימת, לא קיימת. זה בעיניי, זה פלוס ההיקף שמתברר שהוא פחות מ-200,000 שח, וגם את זה כנראה הדס קליין הסתירה, ולא 700,000, שאתה פורס סכומים כאלה ומתנות על פני כל השנים הללו, okay. אגב גם... זה גם חלש מאוד. לא, אני עשיתי חשבון, זה משהו של כמה מאות שקלים בחודש. אבל אוקיי, טלי, סליחה, אני מודה לאל שהצלחתי פעם אחת להתמודד איתך. כן. לא, תחשבו אותי, במיוחד. כן, כן. תיארתי הערות ביניים. כן. מה שחשוב לי להעביר לכם באמת, זה לא הדבר היחיד שהדס קליין הסתירה. היא גם הסתירה שהיא הייתה חברה במפלגת העבודה, ורגע לפני שהיא באה למסור את יחדה. וואו, רגע, לא ידעתי. תקשיבו טוב, הנה ספוילר, היא הייתה חברה במפלגת העבודה, דקה לפני שהגיעה למסור את גרסתה, היא פיתלה את חברותה. ציפורי, ידעת מזה? ציפורי. היא אמרה את זה אתמול. אה, באמת? אה, וואו, איזה טמבל אני. כל מה שאנחנו יודעים זה בעדיפות אלי ציפורי האדיר שמביא לנו היסטוריה כפי שהיא מתרחשת. ומה שחשוב לנו לומר, הנה המניעים הפוליטיים. הרי אם את חברה מפלגת העבודה ואת לא באה ממניעים פוליטיים זוניים, למה צריכה לבטל את החברות במפלגת העבודה? זאת השאלה שלי. אבל תזכרו מה עלה אתמול. מי שקרים, שקרים של הדס קליין, אנחנו מגלים אתמול שמילצ'ן שולח מייל ופאקר להודות לשרה נתניהו על המתנה, וששרה קונה תכשיט וכולי. את זה היא לא סיפרה. היא לא זכרה. סליחה. תגידי גברת קליין, אני רוצה, בטח לא זכרה, לא זכרה, גם אני זה לא זוכרת מה אכלתי שלשום, בסדר. זכרה גם זכרה. היא יצרה כותרות עבור התקשורת ממניעים פוליטיים ולא ישכנעו אותי אחרת. הקשר בין נתניהו לבין מילצ'ן ופאקר היה קשר חברי, ארוך שנים, מכבד, הדדי מאוד. היא דיברה על ערוץ מתנות חד צדדי, הנה עולה אתמול שהיו מתנות הדדיות. שהיא לא זוכרת, כמו שהיא לא זוכרת, איך 5 מכשירי פלאפון שלה נשברים וזורקים אותם לחכה. זה מדהים. עוד משהו. זה מדהים. אם זה היגיון של מישהו, אבל רק לשאלה. טלי? פגע באמינות של העדה, שופט ברם אמר... שממילא גם מול... ככה לא היה מיודע, לא, לא הייתה מיודע. לא, שופט ברם אומר לה, רגע, אבל העדת בעדות הראשית שלא ניתנו שום מתנות. עכשיו, לכן אני אומר, זו הנקודה השלישית שהוא השיג אתמול, ערעור, גם ערעור הביטחון של העדה, וגם פגיעה באמינות שלה, ולדעתי, תחשוב, זה רק היום הראשון של החקירה נגדית. כן, ציפורי, איך הייתה האווירה ב... היכל המשפט, עם השופטים, זאת אומרת, שוב, אתה יודע, שפת הגוף שלהם, המבטים כלפי המדם. קודם כל העולם היה גדוש ופתחו אולם צפייה. שמעתי גם, שאילנה דיין הגיע. אילנה דיין, שלישיית מקשור מערוץ 13, אני קורא לכנופיית דרוקר, גליקמן וקרא, שלושתם נכחו לפרקים, לא כולם, ועוד הרבה עיתונאים שלא נוטים להגיע לתרוח ולהגיע. ותראה, אני רוצה להמשיך את הקו של טלי עם החיסול פוליטי. היא הייתה חברת מפלגת העבודה, היא פתחה חשבון טוויטר כבר ב-2016, ושים לב לפרטים הקטנים כמאוד חשובים, הם מציירים את התמונה הגדולה. היא שיתפה
ציוץ רונן צור שקרא להעמיד לדין פלילי את נתניהו במבצע שומר חומות. כן. זו הדס קליין, והיא עוקבת רק אחרי כתבים מסוימים כמו... לא, לא, בלי, למה, לא, לא, ברור, ברור, ציפורי. זו הדס קליין, הייתה פה מזימה להוריד, הצליחה לצערי, אבל אני מקווה שהוא יחזור. ברדוגו, תן לי לשמור על יחסים עם טלי, בוא נחזיר אותה לשידור, כי, כן. כן. אבל רגע, רק להדגיש לכם דבר אחד, שאלו אתכם, אם המשטרה לא מבצעת צו מחקרי תקשורת, מה הנפקות של זה? אז תקעו לכם שאת הפלאפון, את התקשורת, בין קליין לבין מילצ'ן או לפאקר, אתה לא יכול לבצע בעצמך. אתה צריך צו חדירה למחשב. את זה נתניהו ועורכי דין לא יכולים לעשות. הם יכולים להביא מידע על תקשורת בין נתניהו לבין מילצ'ן מתוך הפלאפון של נתניהו. הם לא יכולים לחדור בעצמם לתקשורת בין קליין לבין מילצ'ן ולבין פאקר. ופה אני אומרת לכם, בוז למשטרת ישראל, בוז, שאת נוציאה צו מבית משפט, וגם בוז לפרקליטים שמלווים את התיק הזה. את מוציאה צו למחקרי תקשורת, לפלאפון של עדת התביעה המרכזית שלך, את לא מבצעת את זה. רגע, אבל זה לא הדבר היחיד שהמשטרה והפרקליטות עושים. אני לא ידעתי שמותר להנדס עדות של, עדות של עדה. יש לה עדות ויש לה גרסה ומשפצים אותה מתקפים. אוקיי, ותרשו לי, תרשו לי, תרשו לי. יש כאן מקרה מדהים שלא רק שהם לא נכנסו למייל שלה ולניידים שלה, הם אמרו לה, תעשי את זה את בעצמך, תכתבי ככה וככה וככה, ואת תראי לאן את מגיעה, כאשר בעניינים הכי פשוטים, אתם זוכרים מה קרה עם טופז לוק, ועם, אני לא זוכר עם מי... אוריך, יונתן אוריך. עם יונתן אוריך, ואולי גם בועז גולן, ופה הם אומרים לה, את תעשי את העבודה, והיא לא חזרה אליהם בנושא, ובכל מקרה אין ממצאים משם. היה לה אחלה סיפור, מה הם צריכים? הסיפור משרת אותם. כן, אוקיי. ועכשיו ברצינות, משפט אחרון, טלי. אין לנו, משפט אחרון, תנחומי לכם, חבריי מהפרקליטות. תנחומי על חורבן תיק אפס, הלא הוא תיק אלף. מספיק לזלזל באינטליגנציה של כולנו, ומספיק לעשות שימוש לרעה בכוח הספררה. ציפורי, מה היום? המשך חשיפת ספירת התיקים והשקרים של הדס קליין, יהיה מעניין. וימשיך להיות מעניין בשבוע הבא ואחרי הפגרה. אתה כבר שם? בטח, בטח בית המשפט, אני עומד להיכנס. אלי, זה היום דיון קצר, נכון? רק עד 12, לא? היום עד 12 בגלל... למה? בעקבות ביקור ביידן, שסוגרים את הכבישים, מה? אנחנו נהיה ביום קצר, אבל יהיה יום מעניין, אני מבטיח לכם. רגע, אל תגידו לי שמחר אין. אין מחר. מחר יום חמישי, וואו, מה אני אעשה? עד מתי? מתי מתחדשת החקירה שלה? ביום שני הבא. ביום שני, וואו, רגע, שני, שלישי, רביעי? כן, אנחנו מורים, ואז זה נגמר, זהו. עושים הפסקה. יוצאים לפגרה ארוכה. וואו, מלא פגרה בכדורגל, מה פגרה בזה? תנו לנו עוד קצת מהצהוב הזה. היא מספקת באמת חומרים שלא ליאורה ולא ציפורה ולא רחלה מרחלת. אין עליה, על המדם. אלי, יוסי, טלי, הצ'צ'נים שלי. אני מאוד מודה לכם. יום מן. ביי ביי. וואו, זה לא יאומן. כן, טוב, בסדר. אז אנחנו יוצאים עכשיו